אהלן חברים, הפעם אנחנו רוצים לדבר על הנושא שכל משקיע שואל. בחרתי עסקה, מה עכשיו? אתם רוצים לדעת את התשובה כיזמים שעובדים עם משקיעים וגם כמשקיעים שנמצאים בתחילת הדרך. ההתייחסות שלנו היא לנושא של רנטלים, שזה נכס מניב, ופליפים, שזה נכס לאקזיט. דבר אחד חשוב להדגיש, כדי לשריין את העסקה, בדרך כלל נדרש earnest money, שזה דמי רצינות. מי ששם אותו בדרך כלל הוא היזם. הכסף הזה נותן לו זמן לשלושה דברים. אחד, לבדוק טוב טוב את הנכס עם העסקה טובה. שתיים, זמן לצורך העברת הכספים. דבר שלישי, זה שאף אחד לא יכול לגעת ואף אחד לא יכול לרכוש את הנכס הזה, כל עוד הנכס תחת החוזה שלך. דבר חשוב בנושא הזה זה שניתן לראות באתרים השונים שהנכס נמצא בפנדינג, ברגע שהכסף הוא עבר. דבר ראשון שהוא חשוב זה כסף נזיל בחשבון הבנק. למה? קודם כל, הקלף המיקוח שלנו, במקרים רבים לעומת רוכש אמריקאי, הוא שאנחנו cash buyers. אנחנו רוכשים במזומן, וזה נותן לנו לסגור עסקאות מהר יותר, ובמחיר טוב יותר. בחלק מהמקרים, הרוכש האמריקאי צריך לדאוג למשכנתא, דבר שיכול לקחת חודשים. כאן, עם המוכר לחוץ, אפשר לסגור איתו את העסקה מהר יותר, ובמחיר טוב יותר. דבר שני, יש תאריך סגירת עסקה. עד התאריך הזה, הכספים צריכים להיות בחשבון הנאמנות של חברת הטייטל. אם הכספים לא מגיעים על התאריך הזה, יכולים לקרות מספר דברים. דבר ראשון, העסקה יכולה להתבטל. היזם ו/או המשקיע יכולים לאבד את הכסף שהיה צריך לשים אותו לצורך שמירת העסקה. כמו שדיברנו, earnest money. דבר שני, העסקה תצא לפועל, אך יש צורך לשנות את תאריך הסגירה במסמך העסקה. דבר זה בדרך כלל גורף תשלום. דבר שלישי בכל הנושא הזה. המשקיע צריך להעביר כסף על העסקה. בדרך כלל הכסף עובר מישראל. אם הכסף יושב בפקם או בחיסכון או בכל דבר שהוא בסגנון הזה, זה דבר שלוקח בדרך כלל זמן לשחרר אותו. זה יכול לגרום לאי עמידה בלוז. בנוסף, העברת כסף דרך הבנק או מקור אחר שמעביר כספים, יש לו רגולציה שלא פעם מעכבת את הדברים. נקודה נוספת שחשוב לזכור בנושא של זמנים, הוא שבישראל בדרך כלל מיום חמישי בצהריים, לא מתבצעות העברות כספים לארצות הברית. ובארצות הברית, לפני יום שני, אין פעילות של הבנקים. מה שאומר ששלוש וחצי ימים בשבוע הם חסרי פעילות. ואם יש לנו 21 יום לסגירת עסקה, 10 ימים מתוכם אינם בפעילות. נכון. אז יש כסף נזיל בחשבון, בסדר? אז השלב הבא בעצם זה לשלוח את כל הנושא של הפרטים אישיים. בדרך כלל, אם אתה יזם, אתה מעביר את כל הפרטים האישיים לחברת הטייטל, אתה אומר להם, זה הולך להיות בעל הנכס, זה סכום העסקה, ואת כל הפרטים שחשובים, בדרך כלל היזם מבקש מהמשקיע צילום דרכון וצילום רישיון נהיגה, זה מאוד תלוי מה חברת הטייטל מבקשת. במידה ואתם רושמים את הנכס על ה-LLC שלכם, פתחתם LLC, מי שלא יודע, זה כבר משהו אחר בפני עצמו, אז צריך לשלוח את ה-Operation Agreement שיראו שבעצם ה-LLC הוא legit. מומלץ בדרך כלל גם שה-LLC יהיה רשום באותו מקום שהנכס נמצא, לא מחייב. אוקיי? אז זה נושא של פרטים אישיים, להעביר כמה שיותר פרטים, שהמידע שהגיע לחברת הטייטל יהיה אמין ומדויק. נקודה השלישית זה בעצם נושא של חתימת חוזה, בין אם זה מול היזם, המשקיע צריך לחתום מול היזם, מה שצריך כמשקיע לראות בעצם על מה אתם חותמים, תראו שהסכום עסקה נכון של מה שסיכמתם רשום שם בחוזה בצורה מסודרת, רשום לאן אתם מעבירים את הכספים, זה חשוב בשביל הבנקים, אוקיי? ובעצם כל הפרטים שלכם ושל היזם רשומים מאלף עד תיו כמו שצריך בצורה מסודרת. ברגע שחתמתם על זה, בעצם זה מסמך שהוא חוקי, וכנגדו אתם יכולים איתו, בעצם סליחה, ללכת איתו לבנק לצורך העברת כספים. אז בעצם אחרי שחתמתם על חוזה והעברתם את הפרטים האישיים, יגיעו לכם מסמכי סגירה, זה נקרא בדרך כלל HUD 1, כבר לא משתמשים במילה הזאת, משתמשים בהגדרה של Settlement Statement. יגיע לכם מסמך סגירה, שהוא כולל בתוכו בדרך כלל שלושה עמודים, רוב המקרים כיוון שאנחנו cash buyer נקבל שני עמודים מתוך שלושה, כי העמוד השלישי מתייחס למשכנתאות, אני אומר את זה off the record, בסדר? העמוד הזה בעצם, אתם מקבלים אותו כמשקיעים, ואתם מסתכלים שכל הפרטים האישיים שלכם נכונים. יש שם את השם של הקונה, ויש את השם של המוכר, ובכל צד מפורט בעצם כל, איך הכסף בעצם מחולק. כמה כסף עולה הבית, כמה עובר לשיפוץ, עמלה, מיסים, עורך דין, עלויות סגירה, ויש את הטוטל, אתם צריכים לבדוק שאת קודם כל הטוטל נכון, וכל הפרטים האחרים שסגרתם עם היזם גם נכונים, אלא אם כן מדובר על סגירה טיפה שונה, דאבל קלוזינג או דברים כאלה, אז פחות, יש פחות מידע. בעמוד השני בעצם יש פירוט של מה קורה בעמודה שלכם כקונים. זה מסביר את זה טיפה יותר לעומק.
אבל רק אני אומר שחשוב לי, תסתכלו על המסמך הזה, תגידו, אוקיי, המסמך הזה טוב, אתם צריכים לחתום עליו. רק אחרי שתחתמו עליו, אוקיי, אתם יכולים להעביר כספים לחברת נאמנות. אחרי שחתמתם, אתם יכולים להעביר את זה לחברת הנאמנות, או ליזם, את החוזה הזה, וזה יכול להיות חתימה אלקטרונית, אין שום בעיה עם זה, לא חייבת להיות חתימה רטובה.